שמי מיכל קסם קידר, אני בעלי סגן אלוף דולב קידר, נהרג במבצע צוק איתן לפני כ-10 שנים. הוא הסתער על מחבלים שחדרו לישראל דרך מנהרה. מפקד גדוד גפן, בן 38 ממודיעין, נהרג בהתקלות עם מחבלים שחדרו לקיבוץ נרעם. הוא היה הרוג הבכיר ביותר במבצע. הסתכלתי על התמונה של גולדקנופ, אם עושים זומין על הרגל שלו, רואים שהוא עומד על האנדרטת הארבעה, שנמצאת בגבעת קובי בסדרות. זה לא נועד בשביל חבר כנסת שכל כולו בעד השתמטות של המגזר שלו כמובן, תוך כדי שעדיין יש מלחמה ועדיין נהרגים חיילים כל הזמן בעודו בוחן את עזה כדי לראות איפה למקם שם התנחלויות ומצביע בעקביות נגד עסקאות חטופים. זאת אנדרטה שיזם משה איימן, אביו של יובל איימן, שנהרג יחד עם דולב. אמורים לעמוד עליה כדי להסביר על הגבורה, להסביר על הצבא, ללמוד להאמין בצבא, בכל מה שהוא מייצג ובגבורה שלהם. הם לא סתם נהרגו, הם נהרגו כדי להציל את תושבי העוטף. אנדרטה מאוד מאוד יפה. גם היא מעוצבת, יש שם כמו דלתות של הג'יפ מברזל, שאם מסתכלים דרכם, זה מוביל את העיניים מדויק לנקודה שבה הם נהרגו. זה מעליב, זה מכעיס, זה מתסכל. לפני סוכות התחילו לפרסם את צעידת השבעה, הם קראו לזה, שזה ארגנה דניאלה וייס. אז ראיתי שההתחלה של הצעדה עם האנדרטה. אז התלבטתי, בסוף החלטתי להתקשר אליה. שלום דניאלה, אני אלמנת צהל, אני בעלי דולב נהרג, ממש מול גבעת קובי. ראיתי שאת מתכננת את הצעידת שבעה לעזה שלך משם. המחשבה על ההתנחלויות בעזה מנוגדת לכל מה שאני מאמינה בו, היא על הנישה שכולה. אם אני מבקשת, אפשר לנסות להתחשב, וזה מאוד מאוד מכאיב לי. דווקא מאוד נחמדה, מנומסת. אמרה שתחשוב על זה, ואני אחזור אלייך, לא חזרה אליי. התחושה הזאת של כל הדברים הנוראים האלה קורים, ואין לנו בעצם יכולת השפעה עליהם. מאוד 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 מעליף. קצת בשבילי, הרבה מאוד בשביל דולב.